אז בואו נכין קפה קר בטעם שוקולד. אז שליש כוס של משקה סויה בריסטה של תנובה אלטרנטיב. להוסיף לזה חצי כפית של אבקת קקאו ולהקציף עד שמתקבל קצף כל כך יפה. אחרי זה לקחת כוס, לשים קצת סירופ שוקולד, להוסיף מלא קרח, עוד שני שליש כוס של משקה סויה, את הקצף המהמם שלנו, מעל זה שוט של אספרסו, עוד קצת סירופ ולהגיש קר. מושלם.